שים את כל הפריימים שבסרט, ותדחס, שים את כל הפריימים אחד על השני לפריים אחד. מה קיבלת? גם כן לא יודע. עכשיו, קח את כל רגעי הזמן, דחוס אותם לרגע, קח את כל המקומות, דחוס אותם לנקודה, ועכשיו תערבב את זה ביחד. זה המהות שלהם. זאת המהות שלהם. זאת המהות. קח את כל המקום, פרוס אותו. קח את כל הזמן, פרוס אותו. קח את כל האפשרויות, פרוס אותם. יש אין סוף אפשרויות. אתה רוצה לדעת מה המהות של מה שקורה פה כרגע? קח את כל האפשרויות, שים אותם בדבר אחד, זה המהות. אתה רוצה לדעת ממה עשוי הנייר? אתה רוצה לדעת מה הוא באמת עשוי, מה זה נייר, מה זה שולחן? קח את כל הדברים בעולם, חבר אותם לדבר אחד, למקום אחד, לרגע אחד, קח את כל המקום, את כל הזמן, תכניס הכל לדבר אחד, מזה עשוי הנייר. אתה אומר, מה זה? מה זה הזה ממנו זה עשוי הכל? אתה אומר, עכשיו, בגלל שאתה לא יכול להבין את זה, אתה אומר, זה כלום. אבל זה לא כלום, זה הכל. זה הכי גדול. כאילו, אם תיקח את כל המקומות, תבינו, אם במהות של המציאות לא היה אופציה שיהיה נייר, לא יכול להיות נייר. במהות של המציאות, אחת מהתרחישים האפשריים זה אנחנו כרגע. אחת מהאפשרויות האפשריות במהות המציאות זה שאנחנו נהיה פה כרגע. זאת אומרת, אם הייתה את האפשרות הזאת, לא יכולים להיות פה. אבל מה לעשות שמצד המהות יש את כל האפשרויות? זאת אומרת שבמהות, אז מה יש במהות? כל האפשרויות. כאחד. כאחד עוד לפני שיש אפשרות אפילו. דמיין שאפילו זה לא נפרד כאפשרות. כאילו, קח את מה שהיה... אני מבין את זה, אבל אני לא יכול לתפוס את זה. קח את כל מה שקרה לך ממתי שנולדת. וכל מה שאתה חושב שיקרה לך לפני כן. וכל מה שאתה חושב שיקרה לך עד הבא, וכל מה שאתה חושב שיקרה לך אחרי כן, תחוס את זה לרגע אחד. ועכשיו תחוס את כל המקומות לרגע אחד, תחוס את הכל להרבר, כאילו, את המקום צמצם לנקודה. את הזמן צמצם לרגע. אני אבין, אבל אני צריך לצמצם את זה. כדי להסביר לך מה זה המהות. אבל המהות לא יכולה להיות גם מה שזה... לא, המהות זה לפני ההפרדה, לפני הפרדת הצורה. תקשיב, אני אמרתי לך, אתה יודע מה המהות של המקום והזמן? קח את המקום, קח את הזמן, תערבב וקיבלת מהות. בסדר? אבל אני אומר, לפני שאתה מערבב את המקום ואת הזמן, בוא תצמצם את כל הזמן לרגע, בוא תצמצם את כל המקום לנקודה. קודם כל, קח את כל המקום, כולו דחס אותו לנקודה. קח את, דמיין את כל הקוסמוס זה, ודוחס לנקודה. איך אני אמרת לכל הסדרות? דמיין, יש לך דמיון. אה, איך הדמיון? שזה נתנו לך דמיון. אז איפה אני נמצא? שנייה. עכשיו, קח את כל האירועים שהיה עובר ויהיה, קח את כל האופציות האפשריות, ודחוס אותם לאירוע בודד. תחשוב שכל האירועים קרו בבת אחת. אז מה קרה בעצם? אם כל האירועים קרו בבת אחת, אם כל האירועים האפשריים קרו בבת אחת, אז מה קרה? יפה. עכשיו, תערבב את כל הזמנים ואת כל המקומות, את הנקודה אחת שיש בתוכה את כל המקום, את הרגע אחת שיש בתוכה את כל הרגעים, תחס אותו לדרך. מה קיבלת? את המהות של המקום והזמן. כאילו, יש לנו מהות של מקום וזמן, שממנו יתפצל מקום, זמן, ובתוך המקום יש אינסוף, ובתוך הזמן יש אינסוף. קח את המקום, צמצם אותו, קח את הזמן, צמצם אותו, צמצם גם אותם, קיבלת את המהות. ועכשיו את זה, תערבב עם כל המקום והזמן, וקיבלת את המהות של הכל. כן, אוקיי, וכל הישויות כולן? כל הישויות כולן. הפסקה כמה דקות ונמשיך.